דיברת בתחילת דבריך על הבית היהודי ואיילת שקד, אז הם ממהרים להגיב על הדברים שלך, והם אומרים, אנחנו מבינים שיש מפלגות שבונות על הקולות של הבית היהודי, אך צר לנו לאכזב, הבית היהודי במרוץ עד הסוף. הדבר הכי ברור מכל הסקרים הוא שבלי הבית היהודי לא תהיה ממשלת ימין, ותקום ממשלה עם בלד, תעל וחדש. ועל כן, רק הצבעה לבית היהודי תוביל להקמת ממשלה ימנית יציבה. יכולתי להגיד הרבה על התגובה הזאת, מצחיקים אותי, מדברים על ממשלה ימנית, איזו ממשלה ימנית בדיוק איילת שקד עשתה בשנה וחצי האחרונה עם מנסור עבאס או עם ווליד טאהא, היא החזיקה אותם, אבל באמת זה לא הסיפור, אני לא רוצה גם, איך אומרים, לבקר אותה, מגיע לביקורת קשה מאוד, אבל אני אומר דבר אחד, אם את, מה שאת אומרת זה נכון, אם הלב שלך בימין, איילת שקד, איילת, תגלי אחריות, תגלי אחריות, תפרשי מהמרוץ, את, במשך שנים כל הזמן אמרת, מי שלא עובר את אחוז החסימה לא יכול להתמודד, מי שלא עובר את אחוז החסימה לא צריך לסכן את קולות הימין, את עכשיו מסכנת את קולות הימין, ואת על אחוז, אחוז וחצי, הילד, תפרשי בכבוד, זה בסדר גמור, אנשים, אני מקווה שיזכרו לך את הזכויות שלך, ואין מנוס גם להגיד שצריך איזשהו חשבון נפש על ממשלה עם רואליטה ועם מנסור עבאס, שנה וחצי של נזק, הבאתם כלפי עם ישראל וארץ ישראל. אני עדיין לא מדבר על ברודני, ברודני, אני אומר את השם נכון, אני מקווה, שדיבר כל הזמן, לאחרונה אני שומע אותו, מדבר על זה שהוא רוצה לשבת עם גנץ, אבל יש לו בעיה עם בן גביר ועם סמוטריץ'. אתם לא מייצגים את הימין, תגלו אחריות. אז הנה, הדברים ברורים.